דימן, אני באתי לייצג את הנשים הערביות שהן 83% נמצאות מחוץ לשוק העבודה, אז באתי לדרוש צדק חברתי, שוויון ושלום. הממשלת איראן, מובן, סברן, הממשלת איראן. Я не интеллигент, я такси, אני לא אינטליגנטי, אני נהג מונית. היום עושים לי ככה שאני עובד ועובד ולא נשאר לי כלום. אנחנו עולים חדשים מרוסיה, זה אותו אתיופים רק בצבע לבן. המבחן של המחאה הוא לא רק מבחן המספרים, הוא גם מבחן המסרים. קודם כל של התנגדות לממשלה, כי לא יכולה להיות מחאה חברתית שאיננה מחאה נגד השלטון. זה אוקסימורון. אתמול זה היה הפליטים, המסתננים ומאגרי העבודה שהחליפו את כוח העבודה הפלסטיני הזול מהשטחים הכבושים. שלשום היו אלה הערבים והחרדים, כולם מאשימים חוץ מהשיטה, כולם מאשימים חוץ משלטון העור. אבל אני אישית חושבת שבלי שלום לא יהיה שום דבר, כי מאיפה צריך לקחת כסף? הכסף שהלך לשמירה, להגנה של ההתנחלויות שלנו, לבנייה של גדר, אני לא יודעת למה, לתקציב הביטחון, צריך להפסיק את זה, צריך לעשות שלום. סוף סוף, בניגוד להפגנות הקודמות, שמו את הסוגיה הפוליטית על השולחן. שהשנה הערבים נכנסו למחאה, וגם אנחנו רוצים לעלות עניין הכיבוש, שאי אפשר לדרוש צדק חברתי לאנשים ולאנשים לא. צדק חברתי זה צריך לכלול את כל העם, את כל האנשים. בפעם הקודמת באו באמת עשרות אלפי, מאות אלפי אנשים, אבל לא קרה כלום בעקבות זה. הממשלה הקימה ועדות ולא קרה מהם כלום, כי לא הייתה דרישה לשינוי פוליטי. עדיף שיבואו פחות אנשים עם תביעה יותר נחרצת ויותר משמעותית כדי שיקרה כאן שינוי אמיתי. יש פה מישהו אחד שירד לו שכר הדירה? יש פה מישהי שעלתה לה משכורת? ומה כן קיבלנו? קיבלנו קואליציה של 94 חברי כנסת פחדנים, צינים, אינטרסנטים. גם בשכונות ובערי הפריפריה מבינים שהכיבוש משחית!